שלום וברכה לקהל הצופים. כידוע, עם ישראל החל את מהותו כעם במצרים. זה היה קורה היתוך של עם ישראל. במצרים, עם ישראל למעשה מתנתק מארץ ישראל, מהתפילה, הרבה דברים. בין היתר, מהמקדש. מקום המקדש, מקום שהיה ידוע וגלוי לאדם הראשון, לאבות העולם, לאבות הקדושים. ישראל במצרים מאבדים את זיהויו של המקום המופלא הזה, הוא הר המוריה. אבל מסתבר שכבר ביציאתם ממצרים בני ישראל מדברים על מקדש. כביכול, כשעם ישראל יוצא מהגלות, טרם היותו לעם, טרם קבלת תורה, בשירת הים, מיד לאחר המעמד המופלא של קריאת ים סוף, כשבני ישראל אומרים את שירת הים, מה הם אומרים? מדברים מקדש. מכון לשבטך פעלת, שם, מקדש אדנות, כוננו ידיך. מכון לשבטך, מקדש. מה להם? לישראל במקדש. עדיין, חצי עבדים, בקושי יצאו ממצרים, עוד לא קיבלו תורה. אומרים חז"ל, מסתבר, שיציאת מצרים, יש לה שני יעדים. בראש ובראשונה יוצאים, צריכים לקבל תורה, המות הרוחנית שלנו. זו הקדושה שלנו. שלב ב', מיד לאחר מתן תורה, עם ישראל היה אמור להיכנס ישירות לארץ ישראל. כתוב בתורה, 11 יום מחורב, 11 יום אחרי מתן תורה. ואז, משה רבנו ואהרון הכהן היו מוליכים אותנו לארץ הקודש, אל ההר הטוב הזה והלבנון, כמו שנאמר בתורה, הלבנון הוא בית המקדש שמלבין אבונותיהם של ישראל. שם ישראל היו בונים כבר אז מקדש של נצח. מקדש שאחריו לא היה חורבן, לא הייתה גלות. אם משה רבנו היה זוכה לבנות המקדש, כך אומרים חז"ל, לא היה חורבן. ואבונותינו לא זכינו. בני ישראל מקבלים תורה, מגיעים לפסגה, לשיא שאפשר בכלל עלי אדמות לחשוב מבחינת מדרגות של קדושה, מעמד חד פעמים בהיסטוריה של האנושות. מתן תורה. אבל לאחר מתן תורה יש נפילה. 40 יום לאחר מתן תורה, כשמשה רבנו יורד מן ההר, פוגש את העגל והמחולות. אבונותינו הרבים, מעין שידור חוזר של חטא אדם הראשון, של הפיתוי של הנחש הקדמון. ואז במעמד הזה, בני ישראל נופלים במדרגתם. המסתבר? כך מבאר הרמב"ן, חשובי המפרשים על התורה, שמתן תורה לא הסתיים. לאחר שבני ישראל עושים תשובה, זה תהליך שלוקח זמן. רק ביום הכיפורים, כלומר, בני ישראל מקבלים תורה בו' סיוון. רק ביום הכיפורים, י' בתשרי לאחר מכן. רק אז בני ישראל הופכים לבעלי תשובה שלמים. ואז למחרת יום כיפור, אחר שמשה רבנו ירד עם ההר ובידו הלוחות השניות, מצטווים בני ישראל על בניית המשכן. המשכן הוא למעשה המשך מתן תורה. במשכן נמצא ארון הברית שבתוכו לוחות העדות, וזה מהווה את ההמשך למתן תורה. התורה שוכנת במשכן, דיבור אלוקי לא הסתיים. משה רבנו, כשהוא מתנבא במדבר, הוא שומע את הדיבור האלוקי מבין הקרובים. לגבי ארון עומד זוג קרובים, כביכול מבין כנפיהם זורם הדיבור האלוקי, כביכול מורידים השפעה עליונה שזורמת לתוך קהל ישראל דרך משה רבנו. והמשכן עצמו, אפשר לומר, הוא תחנת ביניים בדרך למקדש. תחנה שמלווה אותנו הרבה שנים, בשלבים, כפי שמיד נתאר. אבל בראש ובראשונה, זהו למעשה התחנה הראשונה בדרך הארוכה לבית המקדש. צריך לדעת שמאז יציאת מצרים ועד בניין בית המקדש בירושלים על ידי שלמה המלך, חולפות 480 שנה. פרק זמן ארוך מאוד. אבל לאורך כל התקופה הארוכה הזו תמיד יש מקום עבודה. מקום שיש בו מזבח, מקום שבדורות מסוימים, בתקופות מסוימות, שכן בו גם ארון הברית, מקום שבו אדם יכול להתחבר לבוראו וכלל ישראל לקונם. והתהליך הזה מתחיל במשכן. והמשכן מוקם לראשונה למרגלות הר סיני. זה, כמו שאמרנו קודם, בא לבטא את העובדה שמתן תורה לא הסתיים.
כחודש וחצי שוכן המשכן לראשונה למרגלות הר סיני, פה קיימת ההתגלות האלוקית. ולאחר מכן, משכן מתחיל מסכת של נדודים. 42 מסעות נוסעים בני ישראל במדבר. חונים, נעים, חונים, עוד פעם נעים. 42 מסעות. כל מסע שכזה צריכים לפרק את המשכן ולהקים אותו מחדש. והמשכן הזה, משכן מאוד מפואר, הוא אמנם נייד, הוא עשוי מקרשים, מיריעות, כסף, מנחושת, אבל המשכן עצמו מבנה נייד מאוד משוכלל, מאוד מפואר ומאוד יקר. עשינו פעם הערכה, מבחינת החומרים שנמצאים בפנת הזהב, הנחושת וכל החומרים הנלווים, מסתבר שאנחנו מדברים על שווי של 350 אולי 400 מיליון דולר, בשווי של ימינו, באותם חומרים שבאמצעותם בנו את המשכן. והחומרים האלו היו, למעשה הגיעו ממצרים. לא בכדי, קדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו שבני ישראל יצאו בשלל גדול ממצרים. אותו שלל שבני ישראל יוצאים אותו ממצרים, משמש לא לצרכים פרטיים, אלא בראש וראשונה לבניית המשכן, שהוא מקום גילוי הקדושה, מקום גילוי השכינה. לא רק זה, מספרנו לחז"ל, שיעקב אבינו ברידתו למצרים לוקח איתו שתילים של עצי ארזים. די, עצים הללו, את השתילים הללו, נוטע יעקב אבינו במצרים, אנשים בטח היו טמאים. מה צריך פה עצי ארזים במצרים? עצי ארזים יש בלבנון, בארצות הצפון, מה אנחנו צריכים עצי ארזים במצרים? יעקב אבינו, ברוח הקודש שבו, רואה שזה החזון של עם ישראל. כשעם ישראל יצא ממצרים, יצטרך את העצים הללו, יצטרך ביד המשכן. באמת המשכן הוא מבנה גדול מאוד. אם אנחנו מתבוננים, במבנה עצמו ישנה חצר שמוקפת בגדר, רשת כזאת שנקראת בשם קלעים. בתוך החצר עצמה ישנו מבנה שנקרא אוהל מועד. מבנה עצמו, בתוכו נמצאים כלי הקודש. בראש ובראשונה, ארון הברית שאותו כבר הזכרנו. פרט לכך, מנורת הזהב, שולחן לחם הפנים ומזבח הזהב, שעליהם בעזרת השם אנחנו נדבר על שלושת הכלים הללו. על המשמעות שלהם, על עניין מיוחד שבהם. והמבנה עצמו, כמו שאמרנו, מאוד גדול. בדוגמה, כל קרש מהקרשים של אוהל מועד, גובהו 10 אמות. 10 אמות, 5 מטר, בערך 2 קומות. קרש כזה שוקל בערך טון. שימו לב, יש לנו מעטפת של 48 קרשים כאלו. תארו לעצמכם, איך מניידים דבר כזה במדבר? איך בני ישראל כשהם נעים מתחנה לתחנה, איך הם מפרקים, איך הם מקימים, איך הם נוסעים, פלא, אחד הפלאים הגדולים, צורת ההקמה והפירוק של המשכן והתנועה שלו במדבר. יתרה מכך, תראינו לנו חז"ל, בשמונת ימי המילואים, הם הימים שהתחילו בראש חודש ניסן, שבהם עם ישראל חנך את המשכן, משה רבנו כל יום ביום פרק, הרכיב, המשכן מחדש, בעצמו. כדי כך שהמשכן נקרא בפי חז"ל בשם קלת משה. פלא עצום. זה עוד פעם חלק מהמהות המופלאה, הנהגה האלוקית הניסית, העל טבעית שאתה במדבר. מעל גבי אוהל מועד היו 7 עננים של כבוד, שביטאו את השראת השכינה שקיימת במקום הזה. כלומר, אנחנו מדברים פה על מציאות פלאית על טבעית, לא רק זה, כשבני ישראל נעים במדבר, הולך לפעמים מהארון, הולך העמוד לפניהם, הוא מיישר להם את הדרכים, מפלס להם את הדרכים. פלא עצום. פלא שבא לידי ביטוי באמת בעניינו המופלא של ארון הברית, שמבטא את העובדה, כפי שאמרנו קודם, שהגילוי האלוקי במדבר שורשו עם מתן תורה. מתן תורה שבאמת העליו את בני ישראל, פסגת המרומים, באמת למדרגה עליונה ונשגבה של הנהגה. אז אם כן, המשכן נודד איתנו 40 שנה במדבר, הוא נכנס איתנו גם לארץ ישראל. 14 שנות הכיבוש והנחלה של הארץ, משכן עומד כמו שהוא, במקום שנקרא בשם גלגל, סמוך במקום חציית הירדן. רק לאחר סיום כיבוש והנחלה, פונה יהושע במקום שנקרא בשם שילה, שם הוא בונה כבר משכן, הייתי אומר, משודרג. משכן שמצד אחד דומה מאוד למשכן שהיה במדבר, מצד שני הוא כבר יותר קבוע, בנוי לא מעצים, אלא מהמעטפת קבועה של אבנים. אלא מה?
עדיין אין לו גג. על גביו פורסים את תהילות המשכן ללמדנו שגם המקום הזה הוא מקום הרעי. במהלך התקופה הזו בני ישראל היו צריכים למעשה לחפש, לנסות לאתר איפה הוא בית האלוקים, כאמור לחזור חזרה לירושלים, להר הטוב הזה בלבנון. אבל לצערנו הרב משכן שילה עמד לתילו 369 שנים, פרק זמן ארוך מאוד. רק בעקבותיו לאחר חורבן שילה זוכה דוד המלך לחבר אותנו אל מקום בית השם, אל תקופת האבות. על כך בעזרת השם נדון בתוכניות הבאות, ואם כן יהיה רצון שנזכה בעזרת השם במהרה בימינו לבניין בית מקדשנו.